טוב, אנחנו דיברנו על מחשבה הלכתית חדשה שהיא לא מתאימה אפילו לעקרונות של מי שחשב אותה, למי שבשמו היא באה. יש הערה של החתם סופר שהיא חוזרת על עצמה פעמים רבות. אני אראה קטע ממנו, זה על פרשת תרומה. נבחר שם מאושר רב, נבחר שמו של מרדכי מאושרו של המן. מה פירוש הדבר? יש לומר, דיני הרמב"ן כתב גבי מר דרור, דהחיה המטלת את המוסק, זה מר דרור, זה מה שנקרא מסק בערבית ובלטינית. אם ירצו שתעשה הרבה, אוספים אותה אל בית ומאכילים אותה ועושית הרבה. אמנם איננו טוב כחיה אשר היא דרור, הולכת בשדה יער כרצונה, אלא שאינה עושה הרבה כל כך. הוא הנמשל בעוסקי תורה שהרבה עושים כרבי ישמעאל, ולוקחים ריחיים על צווארם ואינם דרור, ואין תורתם טוב כחיה הנעל הנאספת אל הבית, ובטוחה מן הרעבון. נגד זה אין המור של הטוב. אמנם עשו כרבי שמעון בר יוחאי ולמדו תורת השם, והשליחו יהבם עליו, והם בעלי דרור שאינם דואגים כלל על צורכי העולם, כי הוא נמבזה ונמס, ומור שלהם הוא טוב באמת. והנה הקידוש השם הגדול, כשנשים כאלו זוכים לשני שולחנות, על ידי ועמדו זרים וראו צונכם. אז ניכר בנובד השם אלו עבדו. בקיצור, הדבר שהחתם סופר אומר, רבי שמעון בר יוחאי במסכת ברכות שראינו בשיעור שעבר, אמר שאפשר אדם חורש בשעת חרישה וזורע בשעת זריעה וכולי, תורה מה תהיה עליה? אלא בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אז ועמדו זרים וראו צונכם. אומר החתם סופר, הדבר הזה הוא מאוד מוזר, מכיוון שהרי האדם השלם לא צריך כלום. רבי חנינה בן דוסה מספיק לו קו חרובין מערב שבת לערב שבת, אז מה הוא צריך? שיעמדו זרים ויראו את צונו? אלא שזה קידוש השם שהוא מתאשר. וזה הנקודה שהם באמת לא היו צריכים שום דבר, אבל הם נעשו עשירים. אני חושב שיש כאן, לפי מה שאנחנו ראינו, דבר שהוא יותר מעניין, זה שרבי שמעון בר יוחאי הוא בן חורין, הוא לא רק בן חורין מן העולם, כמו שראינו, אלא אפילו יש לו חירות מסדר שני, שהיא חירות מן העקרונות שלו. וזה מה שראינו לגבי כתובת בנים דכרין. אבל המשל של החתם סופר הוא משל יפהפה, על חיה שמבייתים אותה, ואז היא נותנת יותר בוסם, אבל הוא פחות טוב, ולעומת החיה שהיא בטבע. והרבי שמעון בר יוחאי הוא משול לחיה שבטבע. יש חשיבות דווקא בחופש. החופש הוא עניין חשוב, גם לתורה. זאת אומרת, התורה המקובעת ומסודרת היא דבר שהוא בסדר, הוא גדל והוא מסודר והוא בטוח, וזה מה שכתוב, בטוח מן הרעבון הפיזי וגם בטוח מן הטעות. אבל החופש נותן משהו באיכות אחרת. דוגמה, ממש דוגמה נפלאה לדברים שדיברנו עליהם. טוב, אנחנו נחזור לסיפור של החכם והתם, ואז נראה את השלב השני בסיפור של החכם והתם, ואז ננסה להבין אם אפשר למצוא ציר שעליו סובב החידוש ההלכתי, או ההחלטות שבאות מחמת חופש.
האמת היא שזה מאוד קשה, ואני לא רוצה להכריע בדבר הזה, להגדיר ציר כזה, כי ברגע שמגדירים אותו, מאבדים את החופש. אבל אולי נוכל לראות כיוון. הנקודה העיקרית היא שכאשר אנחנו מדברים על חופש, אז החופש חייב להיות גמיש מספיק בשביל לאפשר סתירות. זה בעצם הרעיון. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להבדיל בין מי שפשוט עושה מה שאנשים רוצים לשמוע, שם את האצבע, מרטיב את האצבע ושם אותה ברוח, והולך לפי מה שאנשים רוצים לשמוע, אין סתירות במה שהוא עושה. הכיוון שלו הוא כיוון ברור. והוא עושה מה שרוצים, ואז הוא מנסה להצדיק את מה שהוא עושה, או שהוא לא מנסה להצדיק את מה שהוא עושה. הוא אומר, זה מה שאנשים רוצים, וזה מה שנעשה, הזמנים השתנו, פעם התורה הייתה כך, עכשיו התורה אחרת, ובזה נגמר העניין. האדם החופשי, והוא לא חופשי, הוא משועבד. הוא ממש משועבד לחברה, הוא משועבד לאילוצים חברתיים, אז הוא משועבד לא פחות מהאדם שמשועבד לעקרונות הלכתיים. ואולי אפילו משועבד יותר, הוא עבד עבדים. אבל החופש ההלכתי, הוא דורש גמישות שתסבול סתירות. וזה אחד הדברים שמאפיינים אותו. זאת אומרת, כאשר ישנו דבר שבא עם חופש הלכתי, לא יהיה פשוט להגדיר אותו בהגדרה מסוימת, זה יקבל פנים של דבר שהוא קצת מתחמק מהתפיסה, אבל הוא פתרון נכון למצב קיים. בואו נראה את הסיפור של רב נחמן פה לגבי החכם והתם, שהעיקרון הזה בא באופן מאוד יפה, למרות שהתם, כמו שאמרנו, הוא צורה של רעיון מופשט, לא של בן אדם מעשי. אבל זה לא משנה, הרעיון גם טוב. אנחנו זוכרים את התם שהוא בן חורין ממה שאנשים חושבים עליו, לא אכפת לו מה שאנשים חושבים, הוא בשלו, והוא אומר, לא אכפת לי מה אומרים האחרים, אבל הרעיון העיקרי של התם, התכונה החשובה ביותר שלו, שהוא מאוד מאוד מסור למה שהוא עושה. הוא עושה נעליים בסגנון של עצמו, והוא מסור להם מאוד, ללא קשר למה שאנשים אומרים עליו, ומהבחינה הזאת הוא חופשי. בתוך כך היה מעשה שאנשים באו וסיפרו למלך על משה למחוז שהוא נוהג במרמה ועושה עוול לתושבים. מיד העביר המלך את המושל מממשלתו, ונתן ליבו למנות תחתיו אשתם שאינו יודע חוכמות ותחבולות, כי רק אשתם עשוי שינהג במדינה בדרך האמת והיושר. הודיע המלך מחשבתו ליועציו, אמרו לו, וכי מי תם ראוי להיות מושל יותר מהתם שהמלך שלח לקרוא לו? הרי זה התם, כן, זאת, זה כאילו המושג האפלטוני של תם, הצורה של התם. הוציא המלך פקודה שאותו תם נתמנה להיות המושל. ובפקודה נאמר עוד שהנה הוא נוסע, הוא מתקרב אל עיר המחוז, וראשי העיר מצטווים להתייצב בשער העיר, ואם בואו ייתנו בידו את כתב ההתמנות, ויקבלו הוא למושל עליהם. עשו ראשי העיר כאשר נצטוו, עמדו בשער העיר. עכשיו, אם רק תשימו לב למה שכתוב כאן, זה רב נחמן בעצם מצייר ציור שהוא, זה סיפור שהוא כאילו נכתב על פי דרישות מסוימות. יש כאן בסיפור תחנות שלדעתי הן מאוד מאוד נוקשות ומאוד, במקום לכתוב תורה לא מובנה בליקוטי מוהר"ן, הוא כותב דבר מאוד ברור בתוך הסיפור, יש כאן בסיפור דברים מאוד ברורים.
והמושל הזה ממונה מטעם המלך, וראשי העיר מצטווים להתייצב ולתת לו קבלה, ויקבלו הוא למושל עליהם. זאת אומרת, הם לא מקבלים אותו כי הם רוצים אותו, הם מקבלים אותו מכיוון שהמלך אמר, ומחויבים לעשות את זה מיד. כלומר, ראשי העיר מחויבים לומר, אנחנו מקבלים אותך למושל, אבל לא כי אנחנו בחרנו בך, אלא מכיוון שזאת מצוות המלך. הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד חשוב, הרעיון הזה הוא מאוד מאוד חשוב למי שמכיר את ספרות התשובות, למשל לגבי קבלת רב. ואבני נזר כתב על זה לגבי קבלת מלך. זה גם נמצא זה פחות בתשובות, התשובות עוסקות יותר בבחירת רב מאשר בבחירת מלך. אבני נזר בתשובה שנקרא לה שש מעלות לכיסא, השווה את הדברים. כאן המושל הוא מושל שהמלך החליט שאנשים צריכים לקבל אותו. וזה מודל מאוד מעניין. עשו רעשי העיר כאשר נצטוו, עמדו בשער העיר, וכשהגיע אתם במרכבה אל השער, עקבו ראשי העיר וסיפרו לו לפקודה שקיבלו מן המלך לעשותו מושל. תמה אתם ושאל בלא שום ליצנות, השיבו בוודאי אין כאן שום ליצנות. עוד נקודה שהיא מאוד חשובה ומאוד ברורה לגבי התם, כאשר אומרים לתם משהו, התם שואל האם אתם לא מתלוצצים. מכיוון שהתם היה תם ואנשים צחקו עליו, ואנשים דיברו, אמרו לו כל מיני דברים שרק כדי להראות שהוא טיפש, והתם שאל האם אתם מדברים בלא שום ליצנות. האם אתם מתלוצצים עליי או שאתם מדברים ברצינות? יש מישהו שלפי דעתי זאת אחת הנקודות החשובות ביותר, אם אני באמת אומר שהתם, אנחנו עוד נמשיך לראות את הסיפור, אבל אם נאמר שהתם הולך להיות המחליט, הפוסק, זה מודל כזה, זה כמו שאמרתי קצת ברעיון של הצורה האפלטונית, של דבר מוחלט, של דבר מופשט, לא של בן אדם, אפילו דוד המלך לא היה כך, אבל כך היה צריך להיות. מה כשהוא אומר, האם אתם מתלוצצים או מתכוונים ברצינות, יש לכם איזו תובנה מה זה אומר לגבי אתם? הוא שואל, האם אתם לא צוחקים עליי שאני צריך להיות מושל? מה פשר השאלה? אז אפשר לפרש את זה סתם בתוך הסיפור, מכיוון שזה מאוד מוזר שסנדלר פתאום יתמנה להיות מושל. אבל, וכל הזמן צוחקים עליו, אז הוא חושב שלא גם פה צוחקים עליו. אבל זה רק, איך אומרים, זה המכסה הסיפורי. אבל יש פה דבר מאוד מאוד חשוב, אולי אתם יכולים לתפוס אותו. אם יש לכם איזה הכנה, אם אתם פעם תהיו מנהיגים, אתם צריכים להבין את הנקודה הזאת. יש למישהו רעיון? לא, אוקיי. הדבר החשוב ביותר שאדם, האמת היא שאדם שהוא בן חורין לגמרי, ולא אכפת לו מדעות של אנשים אחרים, מאבד את הקשר השפתי איתם, הוא לא יכול לדבר איתם. העולם השפה שלו ועולם השפה שלהם הם עולמות אחרים. והליצנות הוא פשוט דיבורים ריקים. כל המחשבה שלנו, כשאנחנו שומעים דיבור, אנחנו יוצרים לעצמנו תמונה במוח, תמונה במחשבה מהדברים שנאמרו, והאדם שאומר, אולי כל הדברים שמדברים להם ענייני ליצנות, הפירוש שהוא לא מסוגל להקשיב. ואז כאשר אומרים לו שאין שום ליצנות, הוא סומך על מה שהם אומרים, אבל הוא מקבל את זה מכיוון שכמו שוויטקנשטיין כתב, שאני יכול ליצור קשר שפתי עם כללים, כמו במשחק שח. הוא אומר, איך שני אנשים יכולים בכלל לדבר ולשאת ולתת ביניהם? אז במשחק שח הם יכולים מכיוון שהכללים הם ברורים. עורכי דין יכולים לערוך חוזים
מכיוון שכל דבר שהם כותבים יש לו משמעות ברורה. אז הוא אומר, אין שום ליצנות, בסדר, אלה כללי המשחק, אבל הוא לא מסוגל לקלוט את השפה שלהם. ואז הוא אומר, אולי מה שאתם אומרים זה ליצנות. וזה נובע מזה שהתם היה אינדיבידואליסט, היה לבד, לא היה לו קשר עם מחשבותיהם ורצונותיהם וצרכיהם של אנשים אחרים. למרות שהוא הבין מה שהם צריכים, אבל לא הבין את מה שהם מבינים שהם צריכים. כמו רבי שמעון בר יוחאי, הוא הבין מה שאנשים צריכים, זה ללמוד תורה. הוא לא הבין מה שהם מבינים שהם צריכים. וזה דבר מהותי אצלו. אני כתבתי על זה מאמר, מי שרוצה לקרוא, על צדקה, על הציר של היחיד, שהוא בעצם היחיד הזה, שהוא מתקיים לבדו, והוא חושב שהוא אוכל, יש לו כל מעדני עולם, וכל הבגדים היפים שבעולם, בכלום שיש לו, זה, קראתי לזה ציר היחיד, או מה שנקרא כתר תורה משלושת הכתרים, והדבר הזה כותב הרמב״ם שאדם יצטרך להיות כימי מתושל, לחיות כימי מתושלח עד שהוא יוכל לספק לעצמו כל מה שהוא צריך. לכן אדם לא מסוגל לחיות לבד. אבל התם לא צריך להיות כימי מתושלח, מכיוון שיש לו כל מה שהוא צריך בלי לייצר אותו. מכיוון שכל מה שהוא מוצא, זה בדיוק מה שהוא צריך. אבל ממילא האדם לא מקשיב לאחרים, כי ההקשבה, היכולת להקשיב לאחרים, מכריחה אותך להיכנס אל עולם המושגים שלהם. והתם לא בקטע הזה של להיכנס למושגים של אחרים. שימו לב למה שקורה. הוכתר התם למושל, והיה מנהיג ממשלתו בתוקף ובעוז. כיוון שהעלם הזה לא והתחיל מאיר לו ומזל מחכים, נכנסה בו קצת חוכמה וקצת תבונה. החוכמה והתבונה של רב נחמן, אין ספק בעולם שהכוונה של החוכמה והתבונה היא היכולת להבין אנשים אחרים. אבל תסתכלו מה שכתוב כאן, כאן יש דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד ברור. אבל בממשלתו לא השתמש כלל בחוכמתו ובתבונתו, אלא נהג בתמימות כבתחילה. והיה מנהיג את המדינה באמת וביושר, ושום עוולה לא נמצא בו. אם הוא היה משתמש בחוכמה, אז הוא לא היה מסוגל להנהיג את המדינה ביושר. הוא היה צריך לעשות מניפולציות. אבל הוא נהג בתמימות וביושר, כשבאו לפניו שניים לדין, לא התחכם בחקירתם כלל, אלא היה אומר לזה אתה זכאי ולזה אתה חייב. הכל לפי תמימותו, יושרו ואמיתו. אם אנחנו נשאל האם התנהגות כזאת היא נכונה, אז התשובה ודאי שלא. כלומר, כתוב ודרשו השופטים היטב, צריך לחקור. הוא לא חקר בכלל. עכשיו, מה הנקודה? זו נקודה מאוד מעניינת. האם הוא התחיל להבין, בשביל לחקור את האנשים, צריך לרדת לסוף דעתם. לחקור עדים זאת אומנות. ומאחר שזאת אומנות, מאחר שהדבר הזה הוא אומנות, אז זה אומנות להקשיב למה שאנשים אומרים. להקשיב ולראות מה הם אומרים ומה הם מתכוונים. לתם הזה אין אומנות של הקשבה והוא לא חוקר, אלא אומר לזה אתה זכאי ולזה אתה חייב, הכל לפי תמימותו, יושרו ואמיתו. כך לא דנים. התם שדן בצורה הזאת, יש פה בעצם קצת סתירה פנימית. הוא אומר, אתה זכאי ואתה חייב, על פי העולם הפנימי של עצמו. כלומר, הוא מנהיג אחרים, אבל הוא מנהיג אותם ומחייב אנשים ומזכה אותם מתוך העולם הפנימי של עצמו. הפלא הגדול הוא מה שבא אחר כך, ואנשי המדינה היו אוהבים אותו מאוד, ויועצים נאמנים היו לו ששימשו באמת ובתמים. עכשיו, אם יש לו כוח, בסדר, אז הוא יכול לנהוג כפי העולם הפנימי שלו, וזה דבר שחייבים לקבל. אבל מתוך שהוא התנהג בתמימות,
כתוב שאנשי המדינה היו אוהבים אותו, וזה ציור מאוד מעניין. כלומר, האפשרות של אדם, של התם, להתקבל על אנשים, הייתה מכיוון שהוא היה אדם אמיתי. לא מכיוון שהבינו אותו, אלא מכיוון שאהבו אותו. וזה דבר שהוא באמת מרתק. כלומר, הוא לא שינה, הוא לא אמר, אני אבין מה שאתם רוצים, ואני ארד אל תוך תפיסת הצרכים שלכם, אלא הוא דן לפי דעתו, ואנשי המדינה אהבו אותו. בואו נמשיך הלאה, וזה החלק המפתיע. באחד הימים בא אליו אחד מיועציו, שאהב אותו ביותר, ואמר לו, בטוח אני שתהיה קרוא לבוא לפני המלך, שהרי כבר שלח לקרוא לך, עוד קודם שנתמנית מושל. עכשיו שמושל אתה על אחת כמה וכמה שהמלך יקרא לך לבוא לפניו, שכך מנהג המדינה. לכן היא עצחה, דרכו של המלך שהוא משוחח עם אחד משריו, אינו משוחח עמו על ענייני הנהגת המדינה בלבד, אלא שבתוך שיחתו הוא נוטה לצדדי ומדבר גם עיני חוכמה ולשונות העולם. על כן טוב תעשה אם תנת לבך ללמוד כל מיני חוכמות, ולקנות ידיעה בלשונות הרבה, כי הנימוס מחייב שתדע להשיבו דבר גם בעניינים האלה. והיטב הדבר בעיני הטעם, והוא אמר, מה אכפת? תלך ולמד חוכמות ולשונות. הלימוד של הלשונות בעיני יותר חשוב מאשר הלימוד של החוכמות, אבל גם החוכמות זה בעצם לשונות. זה, כשמדברים על חוכמות, מדובר על פילוסופיה, שהיא באמת הגדרות, כן? זה הכל, איך אומרים הערבים כלם פאדי, הכל דיבורים, זה הפילוסופיה, זה הגדרות ודיבורים ומילים. ואדם שחי לעצמו מגדיר כל דבר בהגדרות של עצמו, אם הוא תורח בכלל להגדיר משהו. והתם לא עשה כך, אבל עכשיו הוא אומר, אתה צריך להשתנות, אתה צריך לדבר עם המלך. עכשיו, המלך ידבר איתך, אז תסתכלו מה שכותב פה רב נחמן, זה לא מכיוון שכך מקובל שהמלך עושה לדעתי, אלא כך הוא צריך לעשות. לפני שהמלך מדבר אל מישהו על הנהגת המדינה, הוא צריך ליצור איתו שפה משותפת. ואז הוא צריך, אנשים צריכים לעשות התאמה, כמו שמתאימים כלים במוזיקה, כשצריכים לשים אותם על סולם וצריכים לתאם את הטונים שלהם, את הצלילים שלהם. אז אי אפשר לדבר עם מישהו לפני שאני מדבר איתו על פילוסופיה ושפות וכל זה, ואז יש לנו שפה משותפת. אז אולי תלמד גם שפות אחרות. עכשיו, התם הוא לגמרי נגד זה, התם הוא הנהיג את המדינה בלי זה. אבל משום שהתם יצר קשר של אהבה עם אנשים, מצליח חתם גם ללמוד שפות. זאת אומרת שהוא יכול, עכשיו באותו רגע שהוא קונה ידיעה בלשונות הרבה, הוא יתחיל להבין אנשים גם כן, לא רק מתוך העולם שלו, אלא יתחיל להבין איך הם רואים דברים, אפשר לשוחח איתם. אם הוא יכול לשוחח עם המלך, הוא יכול לשוחח גם עם אנשים אחרים. עכשיו, יש פה שאלות שונות, האם הדבר הזה בא באופן מיסטי, או שהדבר הזה בא בצורה הגיונית, אבל ברור שהטעם פה משתנה שינוי מאוד עמוק. במקום אדם שהוא חי בתוך העולם הפנימי שלו, ומשליך מהעולם הפנימי שלו על מה שקורה בחוץ, ויוצר אהבה כי הוא מקרין תמימות, הטעם לומד חוכמות ולשונות, ומתחיל להקשיב. והוא לומד להקשיב. ולומד להקשיב ולשוחח בלשונות אחרות. וזה הדבר. הלך התם ולמד חוכמות ולשונות הרבה, ומה שעשה כן נזכר במה שאמר לו פעם אחת חברו החכם, שבשום פנים ואופן אי אפשר שיגיעו התם למדרגתו שלו של החכם, ואתר איזה פלא כבר יגיע למדרגתו ויודע את כל החוכמות ממש כמוהו. החכם, החוכמה של החכם, היא ביכולתו להבין אחרים, להבין אומנות ולהבין רפואה ולהבין לטינית, וכל מיני דברים שמתואר בהבנה של החכם. לכן רב נחמן מתאר את החכם כאדם שקוראים לו היום רב תחומי. הוא אדם שלומד צורפות ולומד על אבנים יקרות ולומד רפואה. זאת אומרת, הוא יכול להבין אנשים בכל תחום.
זה החכם. הבעיה היא שזה משעבד אותו לאותם האנשים. התם לומד להקשיב לאנשים ולומד את כל החוכמות, גם בלי להשתעבד אליהם. לא, הוא, לא, אכפת, לא אכפת לו השיפוט שלהם. הוא מבין אותם, אבל התום שלו נתן לו את הכוח להיות חופשי מהשיפוט שלהם. בעצם רב נחמן פה בצורה מאוד מעניינת ולא אופיינית למה שרואים אותו, בצורה מאוד מתוחכמת ומאוד מסודרת ומאוד מובנת, הוא מדבר על התכונה של ההנהגה של התם. ואם אנחנו מדברים על התכונות האלה, אנחנו נראה איך הן באות בהלכה. ואם אנחנו מדבר על הציר שעליו סובבת ההחלטה הלכתית הלא שגרתית, זה בעצם, זאת אומרת, זה קודם כל בנוי על ההשקפה הפנימית של האדם, אבל ההשקפה הפנימית של רבי שמעון בר יוחאי היה שהעולם לא צריך כלום. ואם צריך כסף, זה רק משום קידוש השם, כדי שיראו שהוא עשיר. אבל בוודאי הסיפור שאדם ייתן כסף לבת שלו כדי להשיא אותו, זה זר לגמרי. זה השלב שהוא לומד חוכמות ולשונות הרבה, אבל אז יש לו היכולת לומר את הדברים עד הסוף, בלי בושה. לומר את הדברים, אם כן, אז אני רוצה, אנחנו רוצים שאדם ייתן לבנו כביתו, לא אכפת לי הדיני הירושה של התורה, ואז חכמים מתקנים תקנה שמתאימה את עצמה לצרכים של האנשים, כאשר היא לא בהדרגה והיא לא פשרה, אלא היא לוקחת את הדברים, מבינה אותם, ורבי שמעון בר יוחאי עם כל העוצמה הפנימית שלו עושה את זה, עם כל החופש שיש לו עושה את זה. ואנחנו נראה עכשיו, מדובר פה על התם, אני לא יודע עד כמה רב נחמן הושפע מדמותו של רבנו תם, אבל אנחנו נדבר על זה, זה מאוד, הדברים מאוד מאוד קשורים. יהודה שאל על רבי לזר ברבי שמעון, כשמיטתו הייתה בעלייה, צריך ללמוד את כל הסיפור. רבי לזר ברבי שמעון ודאי שייך לזה. זה מתחיל עוד קודם. רבי לזר ברבי שמעון היה חכם גם כן בצורה שהחוכמה שלו באה מן הכרס שלו. הייתה חוכמה אינטואיטיבית. היה בעל כרס גדולה מאוד, והנקודה, והדבר הזה הוא בעצם עניין של אינטואיציה. צריך ללמוד את הסוגיה, והאם אפשר ליצור, השאלה פה, אם אפשר ליצור צרה משותפת, שפה משותפת עם רבי לזר ברבי שמעון, זאת שאלה מאוד מעניינת, זה בדיוק מה שאמרו לו, שלא ייתכן שיש לו אישה. הוא לא יכול ליצור קשר עם אנשים אחרים, אז איך יש לו אישה? אז אמרו לו, אז השאלה הייתה, בטח האישה שלו, היא מקבלת את רצונו לגמרי, והיא נכנעת לו. אז הוא אמר, הכרס שלה יותר גדולה מהכרס שלי. כלומר, בלשון ימין, היא סומכת על האינטואיציה שלה, או היא אינדיבידואליסטית יותר ממני. אז איך אפשר לקשר ביניכם? אז כתוב שאהבה דוחקת את הבשר, זה התשובה שלו, והרעיון הוא שמה שרב נחמן אומר, שאהבו אותו, אז קיבלו את זה באהבה, לא באופן שבאמת לא נוצרה שפה משותפת בינו לבין האנשים, אל עד הרגע הזה, אלא שהיה ביניהם קשר של אהבה. זה נכון לגבי רבי אלעזר ברבי שמעון, אבל כמו שאמרתי, אולי פעם נלמד את הסיפור הזה טוב יותר, כי יש בו הרבה הרבה תובנות נוספות. טוב, עכשיו אנחנו עד כאן... יהודה שואל אם רבי אלעזר ברבי שמעון היה דמות נפרדת מאביו. שוב, זה צריך ללמוד גם את הסוגיה של הקבורה שלה. זה נושא מאוד מעניין.
בוודאי שהוא היה מאוד דומה לאביו בתכונת החירות שלו. אפשר לומר שהדברים שהיו ברמז אצל רבי שמעון בר יוחאי, באו לידי גילוי אצל הבן שלו. אבל זה דבר, כמו שאמרתי, צריך לראות את הסוגיה בבב המציע שעוסקת בזה. טוב, אנחנו נתחיל לראות עכשיו את אי אפשר סתם לדבר באגדות, וזה צריך לראות את הדברים האלה באופן מעשי. השאלה שנידונת כאן בגמרא היא שאלה שעולם המשפט בארץ רעש עליה לפני שנים. זה היה תחילת הופעתו של אהרון ברק כמחדש של התערבות שיפוטית. זה הייתה הלכת אפרופים. זה היה סכסוך בין אנשים שעשו עסקים יחד, והיה ביניהם חוזה, והשאלה אם בית הדין מכניס פרשנות לחוזה שהיא באה מהמוח של בית הדין, שהיא לא באה מתוך החוזה בעצמו, אלא היא באה מתוך תפיסתו של בית הדין. וזאת מחלוקת משפטית עקרונית, ומאחר שאין חדש תחת השמש, המחלוקת הזאת היא כאן. תנו רבנן, כתב לפירות, האבא של הכלה, כתב לפירות כסות וחילים שיבואו אמא מבית אביה לבית בעלה. מתה, לא זכה הבעל בדברים הללו. אם היא מתה, תלוי מתי היא מתה. רש"י כותב לפני הנישואים, תוספות אומר אפילו אחרי הנישואים. לא זכה הבעל בדברים הללו. למה? אני מתערב, זה האקטיביזם השיפוטי, אני מתערב ואני אומר ש כוונת האבא לתת את הנדוניה רק אם הבת תחיה, לא אם הבת לא תחיה, אף על פי שאין איזה רמז בשום מקום, אבל כך אני קובע. משום רבי נתן אמרו לו, רבי נתן הוא שופט שמרני, והוא אמר, זכה הבעל בדברים הללו, כי חוזה הוא חוזה, ואני לא מכניס פרשנויות משלי בתוך החוזה. לימה בפלוגתא דרבי אלעזר בן עזריה ורבנן כמי פלגי, אולי שאלת האקטיביזם השיפוטי, היא מחלוקת קדומה יותר, כן, כמה דורות קודם. רבי נתן היה אב בית דין של רבי בטבריה, ורבי אלעזר ורבנן זה ביבנה, אולי דורות קודם, שלושה דורות קודם, אולי זאת המחלוקת, אתנן, נתערמלה או נתגרשה, הכתובה מחייבת מרגע האירוסין. עכשיו, בכתובה יש שלושה חלקים, דיברנו על זה כבר, הכתובה מן התורה, מנה ומעתיים או מדרבנן, אבל היא תקנה קבועה שכל בעל צריך לתת לאשתו, זה 200 אם היא בתולה בזמן האירוסין, או מנה אם היא הייתה בעולה בזמן האירוסין. יש הנדוניה שהיא נהיית חלק מהכתובה והיא משתלמת עם הכתובה, והדבר השלישי זה התוספת שהבעל מוסיף. עכשיו, נתערמלה או נתגרשה בין מן הנישואין, בין מן האירוסין, גובה את הכל. הסכם צריך לקיים. בהסכם כתוב תוספת, אז האישה מקבלת לא רק את עיקר הכתובה, אם בעלה מת בין האירוסין לנישואין, או שבעלה גירש אותה בין האירוסין לנישואין, היא גובה את הכל. חוזה צריך לקיים. זאת הגישה השמרנית של רבי נתן. רבי אלעזר בן עזריה הוא אקטיביסט שיפוטי. מן הנישואין גובה את הכל, כי היא נישאה כבר, מן האירוסין בתולה גובה 200 ואלמנה מנה, שלא כתב לה אלא על מנת לחונסה. עכשיו, למה אני אומר שזה אקטיביזם שיפוטי? זאת אומרת, למה אני אומר שזאת התערבות בחוזה? מכיוון שאני לא בטוח שאם היית שואל אנשים על דעת מה כתבת את הכתובה, אני לא בטוח שרגע הנישואין הוא היה רגע שקובע. אז אולי לכל אחד יש עומדנה אחרת, אחד אומר שנחיה יחד שנתיים, שנחיה יחד שלוש שנים, אנחנו נדבר על זה. אבל רבי אלעזר בן עזריה אומר, אני קובע מסמרות, הגבול שאני קובע זה בזמן הנישואים.
כלומר, אני בא מבחוץ וכופה את עצמי על החוזה, למרות שבחוזה בעצמו אין רמז לזה. החוזה מחייב, הכתובה היא חוזה שנכתב בזמן האירוסין, ומחייב מזמן האירוסין. אבל אני מחליט שאני קובע גבול שלגבי התוספת הוא מחייב בזמן הנישואים. וזאת החלטה של חכמי ישראל. הנקודה של נישואים כדבר שהוא כקו, זה תפיסה הלכתית, זאת לא תפיסה פסיכולוגית, לפי הנראה. למאן דאמר לא זכה כרבי אלעזר בן עזריה, כלומר, דעת, סליחה, דעת חכמים של רבי נתן, שהחתן לא זוכה בנדוניה אם אשתו מתה, הוא אקטיביסט כמו רבי אלעזר בן עזריה, ומאן דאמר זכה כרבנן. אומרת הגמרא לה, דחו לאלמה כרבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר בן עזריה שבכתובה לא כתב לה אלא על מנת לחונסה, מאן דאמר לא זכה כרבי אלעזר בן עזריה, שאני אקטיביסט, זה שיטת רבנן של רבי נתן. ורבי נתן שאומר שזכה הבעל בנדוניה, עד כאן לא כאמר רבי אלעזר בן עזריה, אלה מדידי לדידה, זה בכתובה, שלא כתב לה אלא על מנת לחונסה. אבל מדידה לדידי, אפילו רבי אלעזר בן עזריה מודה שכוונתו של, לפחות מהתפיסה הלכתית, הכוונה, אני מפרש את החוזה, שהוא התכוון לתת את הנדוניה בכל מקרה, כי הרי הנדוניה משום היא חתונהו, כמו שראינו בסיפור של כתובת בנים תכרין, והזכרנו את הגמרא הזאת, והיא חתן אלהו, והוא מצא כבר חתן, אז הנדוניה מילאה את התפקיד שלה, ולכן האבא חייב את הנדוניה לחתן. מה ההלכה בדבר הזה? האם הבעל זכה או לא? פסק רבנו תם, אתם רואים את התוספות בצד ימין, וכן רבנו חננאל כרבנן דרבי נתן, שהבעל לא זכה בנדוניה, משום שמוקמינן לו כרבי אלעזר בן עזריה, שבתוספת האישה לא זוכה אם הבעל גירש אותה בין האירוסין הנישואים, ופוסקים הלכה כבתי בפרק אף על פי שם המשנה שציטטנו פה, ואף על גב דדחי השס לא, שגם רבי נתן יכול להיות כרבי אלעזר בן עזריה, דיחויה באלמה ובדיחויה לא סמכין. אז איך אני יודע שזה דיחוי? מדוע, איך אני יכול לומר שזה דיחוי? זאת שאלה מעניינת. הגמרא אומרת, לא, דיחו לאלמה כרבי אלעזר בן עזריה. מדוע זה נקרא דיחוי באלמה? זאת שאלה מאוד מעניינת. מתי אני אומר שהסוגיה אומרת שבאמת רבי נתן, שהוא שמרן לגבי הנדוניה, ואומר שהנדוניה צריכה, החתן זכה בנדוניה, למרות שבתוספת הכתובה אישה לא זוכה בין האירוסין הנישואין, מדוע אני אומר שזה דיחוי באלמה, זה באמת מעניין. זאת שאלה מעניינת. זה לכאורה מאוד אישי. כלומר, האם הדבר הזה נראה הגיוני או לא? הגמרא העלתה בהתחלה שהשאלה היא שאלה עקרונית, כמו שאמרתי, של אקטיביזם שיפוטי, ואחר כך הגמרא אומרת לא, כולם הם אקטיביסטים שיפוטיים, גם רבי נתן, אלא שרבי נתן סובר שהנדוניה מילאה את צורכה. מדוע אני אומר שזה דיחויה באלמה? כי זה לא מתקבל על הדעת, וזה הרעיון שאומר רבנו תם. רבנו תם אומר להגיד שהנדוניה היא משום איחתוני, והאיחתן אליהו, ולכן הבעל חייב, ולכן האבא חייב לתת הנדוניה לחתן, זה סברה שהיא לא מתקבלת על הדעת. למה היא לא מתקבלת על הדעת? רבנו תם אומר, על דעתי זה לא מתקבל. כלומר, הדעת היא דעתו של רבנו תם. רבנו תם אומר, על דעתי זה לא מתקבל. מי שמכיר את רבנו תם, זה מאוד אופייני לו. הוא אומר, לא מתקבל הדעת, וזהו. טוב, והורה רבנו תם הלכה למעשה בחתן אחד שמתה אשתו, והיה אביה קלה מוחזק בנדוניה, ופסק דלא זכה הבעל מכוח שמעתין דהך. וכך הוא היה כל כך בטוח שהוא פסק כך הלכה למעשה, וביטל את החוזה. ואמר, אף על פי שאבי הקלה התחייב בחוזה בנדוניה, החוזה התבטל. טוב, עכשיו יש תקנה נוספת של רבנו תם.
והתקנה הזאת היא, פה אנחנו מתחילים עכשיו לדבר על התם שנהיה מלך. עד עכשיו, הדבר הזה הוא רק בניצנים שלו. זאת אומרת, השאלה של איך אני, איזה פירוש אני אומר בסוגיה, זה יכול לבוא מתוך העולם הפנימי של רבנו תם. רבנו תם אומר, בתפיסה הפנימית שלי, אני חושב שזה דיחויה באלמה, אם אתה מכניס פרשנות לחוזה, אז הפרשנות שהאבא לא רצה לתת לביתו את הנדוניה, בעצם לא רצה לחתן את הנדוניה, אלא לבת את הנדוניה, זה איזו תפיסה פשוטה. אבל כאן יש תקנת רבנו תם, ואנחנו צריכים להבין מהי התקנה הזאת. תקנה מאוד מעניינת, ואז דבר על תקנות שבאו אחר כך, תקנת טוליטולה. התקנה הזאת של רבנו תם, היה לה מזל שהתקבלה גם לנרבונה, שהתקבלה בפרובנס, שהיא בין צרפת לספרד, והיא חלחלה אל ספרד. ועוד תיקן לא מכוח ההלכה, שאפילו בעל מוחזק. מה קורה אם האבא של הקלה שילם את הנדוניה? אז ראינו בתשובת הרשב"א בשבוע שעבר, שאז הבעל יורש את אשתו. זאת אומרת, הנדוניה היא רכוש של האישה בכוח, שאם הבעל יגרש את אשתו שימות, אז הבעל משלם את הכתובה, את הנדוניה, אבל כשהיא מתה הוא יורש את אשתו, ופה הבעל כבר קיבל את הנדוניה. אני לא תובע את הנדוניה מהאבא, אבא שילם את הנדוניה. והאישה מתה, שיחזיר אם מתה בתוך שנה. זה ממש לא מכוח ההלכה, זה לא מכוח הדין. מכוח מה זה? כשכתוב לא מכוח ההלכה, זאת אומרת שרבנו תם אומר, אני כאדם שלומד את הגמרא, לא יכול למצוא את זה בגמרא. בגמרא זה לא נמצא. אז איפה זה נמצא? איך יכול להיות, איזה מקורות יש להלכה חוץ מאשר הגמרא? אז אתה יכול לומר, אני מתקן תקנה, מכיוון שאני רואה שאנשים עוברים על דיני תורה, או לא יכולים לעמוד בדיני תורה, ואז אני עושה תקנה. הרמב״ם כותב את זה בהלכות ממרים. יש לבית דין לעקור אף דברים אלו לפי שעה, אף על פי שהוא קטן מן הראשונים, מגזרות של בית דין קודם, שלא יהיו גזרות אלו חמורים מדברי תורה עצמה, שאפילו דברי תורה יש לכל בית דין לעוקרו הוראת שעה. כיצד? בית דין שראו לחזק הדת ולעשות סייג, כדי שלא יעברו העם על דברי תורה, מקים ועונשים שלא כדין. אבל אין קובעים הדבר לדורות והורים שהלכה כך, אלא הם אומרים זה הוראת שעה. וכן אם ראו לפי שעה לבטל מצוות עשה, או לעבור על מצוות לא תעשה, כדי להחזיר רבים לדת, או להציל רבים מישראל מלהיקשל בדברים אחרים, עושים לפי מה שצריכה השעה, כשם שהרופא חותך את ידו רגלו של זה, כדי שיחיה כולו. כך בדין מורים בזמן מן הזמנים לעבור על קצת מצוות לפי שעה, כדי שיתקיימו כולם, כדרך שאמרו חכמים הראשונים, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. אז בדרך כלל התקנות הן לחזק את הדת, זאת אומרת לעשות סייג לתורה, כדי שנשים לא יעברו על דיני תורה. אבל כשבדין משנים את דין תורה, זה צריך לבוא מתוך השיקול הזה. זאת אומרת, צריך להיות שיקול, הייתי אומר דבר כזה, כשהרופא חותך את ידו או רגלו של זה, האם זה לפי ההרגשה של הרופא, או שהרופא חושב שכל הרופאים יסכימו איתו? כן, כשיש החלטה רפואית, איך היא נראית לכם?
היא החלטה אינטואיטיבית או שהיא החלטה מקובלת? הרופא צריך להצדיק, שואלים את הרופא, למה חתך את היד של מישהו? אז הוא אומר, כי הרגשתי שהיא מזיקה לו. או יש לי תיאוריה רפואית חדשה, שעל פיה היד מזיקה לאדם, היד הזאת, זאת אומרת, במצב הזה, עלולה להרוג את האדם, או שזה צריך להיות דבר שהוא מקובל. האמת היא שאין תשובה ברורה לשאלה הזאת. זאת שאלה מעניינת, אבל ברור דבר אחד, זאת אומרת, ברור שמה שהרופא עושה, הוא יצטרך להראות, להוכיח את זה לאחרים. זה לא יכול להיות רק בעולם הפנימי של הרופא. כאשר הדבר יעמוד לבירור, הוא יצטרך לנמק את דבריו, יצטרך להוכיח אותם. אז לכן התקנות בעצם, אף על פי שהתקנות הן עניין של הפוסק המתקן ושל בית הדין, התקנות האלה הן צריכות להיות נעשות מתוך איזה שהם כללים הלכתיים שהם כללים מקובלים. אז אני למשל אומר, אני לא רוצה שאנשים יתו נר בשבת, אז אני גוזר שלא יקראו לאור הנר כדי שלא יתו. בסדר, אז זה מהכללים, אתה יכול לחלוק על זה, רבי ישמעאל חלק על הדבר הזה ואמר שלא צריך לגזור, אבל בסוף הוא כן היטה, אבל הנקודה החשובה היא, שאם אתה אומר אני גוזר כדי שלא תעבור, או אפילו אני עוקר דבר, כדי שלא תעבור על דברי תורה, אני להציל רבים מישראל מלהיכשל, אז אני אומר דבר שהוא מקובל. זה בסדר, זה אפשר לפתוח ישיבה של אנשים, בית מדרש של מתקני תקנות, ולתת להם כללים איך אתה עושה את זה, ואז אתה אומר, הנה, בדיוק כמו שכותב הרמב״ם, כאשר רואים שצריך להחזיר אנשים לדת, או להציל רבים מישראל מלהיכשל, אז עושים לפי מה שהשעה צריכה. מה שעשה רבנו תם, הוא, התוספות הגדיר את הדבר הזה, שהוא לא מן ההלכה, אז לפי דעתי זה לא סתם, זה לא כתוב בשס, זה תקנה, כתוב שהוא תיקן. אלא שהתקנה הזאת היא לא מכוח ההלכה, כלומר לא תלמד את זה בבית מדרש של מתקני תקנות. שאפילו בעל מוחזק שיחזיר היא מתה בסוף שנה. האמת היא שתקנה דומה לזה, רבנו תם לא התחיל. התקנה הזאת היא דומה באופן שהיא נעשית לתקנה של כתובת בנים דיכרין, שהיא באה מתוך עיקרון שהוא בעצמו לא הלכתי. אמרנו שאדם יישא אישה בשביל הכסף. זה דבר שאנחנו ממש לא אוהבים אותו, אבל זה קיים. אז לכן אנחנו מתקנים תקנה לאפשר את זה, לתת שהאבא יכתוב חלק מרכושו לביתו, כדי שיקחו את הדבר שהוא נגד העקרונות ההלכתיים הבסיסיים. רבנו תם עושה דבר דומה, אבל התקנה שלו לא לומדת מהתקנה של רבי שמעון בר יוחאי. היא חדשה לגמרי, היא רק דומה בחידוש שבה. שיחזיר היא מתה בתוך שנה, למה? אז כמובן שאם הייתי רוצה להישאר בתוך ההלכה, הייתי אומר שטעם התקנה הזאת, כי עומדים שזה כוונת האבא. האבא נתן נדוניה לזוג, וכוונתו הייתה שלתת אותה שזה יחזיק לזוג, שיהיה אצל הזוג לאורך ימים, אבל אם הבת מתה, אז כוונתו של האבא הייתה לקבל בחזרה את הכתובה. כלומר, אם היית אומר לו, מה תעשה אם בתך תמות בתוך זמן קצר, אז האבא היה אומר, בוודאי שלא הייתי רוצה לתת את הכתובה. זה נקרא אומדן דעת. זה כמו הסיפור שכתוב בגמרא, שעומדים את דעתו של האדם, שהוא לא היה מתחייב לתת את הנדוניה אם היה יודע שביתו מתה. זה הסיפור של רבנן של רבי נתן. אבל רבנו תם לא הולך בכיוון הזה בכלל. הסיפור של שנה הוא לא עניין מקח טעות. הוא לא עניין
תנאי מכללה, תנאי כאילו שכל אדם מתנה תנאי כזה, או אני מפרש את מתנת הנדוניה, שהיא לא ניתנה על דעת זה שהאישה תמות. ואז זה חוזר בחזרה. אולי הוא רוצה לגרום לזה שאנשים יסכימו לתת סכומים נכבדים לנדוניה. זה דומה, אבל זה לא מה שהוא רצה לעשות. נכון, זה דומה, אבל זה לא מה שהוא רצה לעשות בכלל. איפה הוא מוצא? מה? אמרו עליו שהוא בא לבטל את גזירת ותם לריק כוחכם. בוא נראה, לאט לאט. אין, זה בהמשך התוספות אני רואה, כן. מה? בהמשך התוספות, אומרים, כשקראו לו רבנו תם, כי הוא ביטל את גזירת ותם לריק כוחכם. לא בדיוק, כי כתוב פוסק, אז הוא אומר שנתן, הנה מקרא בנן, מהר יש החתן מוחזק בה, זה, הקושיה ותם לריק כוחכם, זה על מה שהוא כתב על הגמרא. הרי הוא פסק שההלכה היא, שאם האבא לא נתן, הוא לא צריך לתת. אז למה זה ותם לריק כוחכם? הרי לא צריך לתת. כן. אוקיי. אבל גם הפרשנות שלו לגמרא מקרבת את התקנה שלו. זאת אומרת, יש קרבה בין הפרשנות שלו לבין התקנה. אם זה נכון, אז זה עוד יותר גרוע. בוא נראה. לדעת מה רבנו תם בעצמו סובר, אז יש בשני מקומות, בתשובות מהר"ם מרוטנבורג זה פחות, ובספר הישר באופן ברור יותר. ספר הישר, סימן תשפ"ח. אני רק רוצה להסביר דבר אחד, אם נסתכל על תשובות מהר"ם מרוטנבורג, אז נראה שהתקנה הזאת היא תקנה מאוד תוקפנית. אולי נתחיל מתשובות מהר"ם מרוטנבורג. זה ממש תקנה, זה כל מיני תקנות, ואתם רואים, זה כמו חרם דרבנו גרשום. זה בא הייתי אומר, בסל אחד עם חרם דרבנו גרשום. מה אני רוצה לומר? חרם דרבנו גרשום הוא במסגרת ההלכה? כלומר, האם הוא בנוי על ההלכה המקובלת? האם זה איזשהו דבר שיש לו קשר להלכה המקובלת? היכולת להחרים היא... לא היכולת להחרים, על התוכן של התקנה, אין ליסה שתי נשים. האם אין ליסה שתי נשים נועד כדי לקיים הלכה? הוא כתב, אין ליסה שתי נשים, אין להתירה רק במאה אנשים משלוש ארצות ושלוש קהילות. מה בעצם הדבר הזה? זה חרם... מאוד חמור, מנהג מאוד חשוב. זה בוודאי נכון מה שיהודה, מה שאיתי כותב, יש חשיבות למנהג, אבל השאלה, למה להנהיג את זה? מה הסיבה שרבנו גרשום הנהיג את זה? אנחנו באמת לא יודעים. זה שאלה, אנחנו לא יודעים. הגמרא אומרת שאדם שלא יכול לפרנס שתי נשים, הגמרא ביבמות אומרת, אנשים לא התחתנו, נשים לא התחתנה איתו. האדם שנשא אישה והיא לא ילדה, חייב לגרש אותה. למה שלא יישא אישה שנייה? כי לא ייתנו לו. אז זה לא כיף לאישה שיש לה צרה. אפילו מבחינה כלכלית זאת בעיה. אז בסדר, אבל אם אדם נושא והאישה הסכימה, אז היא הסכימה. הדת הדעך היא התחתנה. פה יש חרם. לישא שתי נשים זה חרם מוזר. למי אתה דואג פה? הרי האישה התחתנה, היא התחתנה מרצונה, אז מה בעצם קורה בחרם הזה? הדבר שצריך, יש לו כל מיני, יש כאן כל מיני כיווני מחשבה, אבל אנחנו עכשיו, בסדר, יהודה כותב שאולי זה עניין של הגינות, יכול להיות, הכל יכול להיות. הוסיפו רבנו שמואל מי זה? הרשב"ם, ורבנו יעקב ורבנו תם לתקן, ורבנו מנחם מיואניה, וגזרו בחרם ובעלה גמורה ובגזרת יהושע בן נון, בספר תורה ובגזרת מדינה עליון ובגזרת בני התחתון. זאת אומרת, זה חרם מאוד אלים, זה שעוד תעיז לחשוב אחרת.
אגב, פה כתוב שזה רבנו שמואל ורבנו יעקב, אבל הרוח החיה מאחורי זה כתוב בתוספות שמי זה היה? רבנו תם, הרשב"ם הסכים עם רבנו תם. הוא נמנע פה ראשון מכיוון שהוא היה מבוגר יותר. על כל הנושא אישה, הוא מתה בתוך שנתה של נישואין בלא ולד של קיימה, שיחזור וישיב כל הנדוניה ותכשיטי האישה לנותני הנדוניה אם הם בחיים, או ליורשיה אם נותני הנדוניה לא בחיים. מה שנשאר בידו שלא הוציא, ומה שלא קילה, ושלא יערים לחלות אם האישה חולה, כדי שלא יצטרך להחזיר, אך יתעסק בקבורתה לפי כבודה, ועד זמן בית דין 30 יום, אם ישיב הבעל אם יתבענו ממנו, ומה שעתיד לגבות שלא יתבע מן החותן לעולם, אפילו אחר שנת הנישואים. גזרנו בחרם ובגזירה חמורה, ולא יעמוד בתוכחות ותם לרים כוחכם, לאדם שיסה את ביתו ופסק להמון הרבה, ולא הספיקו ימי המשתה לצאת. תדבר על זה, ואשרינו שלא עמדנו באותה גזירה. אך על הריינוס ובכל המלכות סביב, תקנו להחזיר ולהשיב חצי הנדוניה. אז בריין, זאת אומרת באלזס, שזה צפונה, זה גזירה שהייתה בפרובנס, באזור פרובנס בעיקר. אבל בריינוס, אז גזרו להחזיר חצי נדוניה, אפילו בתוך שנתיים. אני אגיד לכם איזשהו דבר. אילו הטעם של התקנה היה, כי זו דעת החותן, שהחותן, אנחנו עומדים את דעתו, שהוא לא רצה לתת נדוניה עם קלתו, עם ביתו תמות, אז צריך להחזיר את הכל. מה פירוש מה שלא הוציא? הוא צריך להחזיר את הכל. כי הוא קיבל דבר שהחותן אומר, עדת הדעה הכי לא נתתי לך. אז גם מה שהוצאת אתה צריך להחזיר. כשכתוב מה שהוצאת אתה לא צריך להחזיר, כי זה קשה לך, זה לא פשוט. זאת אומרת, אז התקנה היא לא עניין של תנאים. התקנה היא כאן משהו אחר. התקנה היא צרכים אישיים, משהו שונה. אבל בואו נראה את רבנו תם בעצמו, רבנו תם מדבר. בספר הישר הוא אומר את העניין. פה כתוב ולא יעמוד בתוכחות ותם לריק כוחכם, זה מעניין, זה כאילו אזהרה כזאת. גזרנו בחרם ובגזירה חמורה. אבל בואו נראה את, בספר הישר זה יותר ברור. מטעם המלך וגדוליו, רבותינו יושבי נרבונה, אשר שמענו ונדעם ומזקניהם נתבונן, ונאמר תינה עלה בינותינו יושבי צרפת, ואניוב נורמנדיה. השם אניוב מזכיר לך מישהו שראינו, שפגשנו אותו כבר? טוב, זה עירו של הרשב"ם. כאשר גזרו, אמרנו שרבנו שמואל היה בתקנה. כאשר גזרו גוזרי גדר גדולי נרבונה וסביב הארץ, גזרו בגזירה חמורה, בגזירת יהושע בינון ובספרי תורה בגזירת בדין העליון, על כל נושא אישה ומתה בתוך 12 חודש בלובלת של קיימה, עד עבור שנת נישואים שיחזיר כל הנדוניה ותכשיטי האישה ליורשיה או לנותני הנדוניה. ומה שישאר בידו שלא הוציא מן הנדוניה, שלא יערים לחלותו, כמו שראינו. ושיש לו 30 יום מהתביעה להחזיר, והוא בחרם, חס ושלום, אם לא ישיב. ועוד גזרנו מן העתיד להיגבות, אם החותן עוד לא שילם, שלא יתבע את החותן לעולם, אפילו אם מתה אחר שנת נישואים, ואפילו ילדה. דבר זה קיבלנו עלינו, אפילו אם יש לה ילד, ודבר זה קיבלנו עלינו יושבי טרויש, אתם רואים מה שכתוב בו דלת ממשין, איני יודע מהו. ושלחנו לסמוכי מהלך יום, וסמכו בדבר, והחרמנו וגזרנו עלינו ועל כל הנלווים עלינו ועל זרענו, כאשר כתוב למעלה, אבל יושבי צרפת, פייטו ואניוב נורמנדיה, ויושבי סמוך ליישובים הללו מהלך יום או יומיים, עליהם ועל זרעם לקיים גזירה זו. כי! עכשיו הנימוק של הגזירה. הנימוק של הגזירה הוא בקוהלת פרק ב'. והדבר הוא ממש מרתק.
וסבותי אני לייאש את ליבי, אולי קודם. וסניתי אני את כל עמלי שאני אעמל תחת השמש, שאני חנו לאדם שיהיה אחריי. ומי יודע איך חם יהיה אוסחל וישלט בכל עמלי שעמלתי, ושחכמתי תחת השמש, גם זה הבל. וסבותי אני לייאש את ליבי על כל העמל שעמלתי תחת השמש. כי יש אדם שעמלו בחוכמה ובדעת ובכישרון, ולאדם שלא עמל בו יתננו חלקו, גם זה הבל ורעה רבה. כי מה הווה לאדם בכל עמלו ורעיון ליבו שהוא עמל תחת השמש? כל ימיו מכאובים וחס עניינו, גם בלילה לא שכב ליבו, גם זה הבל הוא. אין טוב באדם שיוכל ושתה והראה את נפשו טוב בעמלו, גם זו ראיתי אני כי מיד האלוהים. זאת אומרת, בתמיע כל מה ש... אז אם אני לא רוצה להשאיר לאחרים, אז מה אני צריך לעשות? לאכול ולשתות את הכל. אז האדם שלא רוצה שאחרים יהנו מעמלו, אז מה הוא צריך? לזלול את כל מה שהוא מרוויח. בתמיע שיוכל ושתה ויראה את נפשו טוב? כלומר, מה, אז מה הפתרון? אז כאילו כך מסביר רש"י את מה שאומר שלמה המלך. להשאיר לאחרים זה לא טוב. לזלול את הכל זה לא יכול להיות. אז מה? ייתן ליבו לעשות משפט וצדקה עם המאכל והמשתה. וכן נאמר ליהויקים, על יהויכין, אביך לא אכל ושתה ועשה משפט וצדקה, אז טוב לו. אז הוא אמר, אין טוב באדם שיוכל ושתה והראה את נפשו טוב בעמלו, אלא לעשות צדקה. כי מי יוכל ומי יחוש חוץ ממני? כי מי יוכל, למה לא אשמח בחלקי במאכל ובמשתה? הכוונה, או שאוכל ואשתה ואתן צדקה, אפזר את הרכוש שלי ולא אשאיר אגורה אחת לאף אחד. מי ראוי לאכול את יגיעי ומי ימהר לבולעה מבלדיי? חוץ ממני מבלדיי, זוהי מידת הרשעים שאוספים לצורך האחרים. אז אם כן, מה השאיפה של כל אדם? ליהנות מהרכוש של עצמו. אומר רבנו תם, כי מי יאכל ומי יחוש, מה שקפץ האב או המסיעה ונתן לחתן, אחרי מות האישה חוץ ממני. זאת אומרת, זה דבר רע מאוד, אומר שלמה המלך, שאדם שעמל ורכושו עובר למישהו אחר, זה רע, זה מה שכתוב. כי מי יאכל ומי יחוש, מה שקפץ האב או המסיעה ונתן לחתן אחרי מות האישה, חוץ ממני, יאכל עליו אחדי, יאכל החתן וישמח על חשבון הצער של האבא, זה דבר שלא יכול להיות. ולכן באמת מה שהוציא הוציא, אבל הוא לא יכול להמשיך ליהנות מזה. אז אין פה בכלל עניין של תנאי או של חוזה, או כדי שהאבא ייתן את דוניה לבת שלו, זה לא הרעיון בכלל. הרעיון הוא, לא ייתכן להשאיר את האבא במצב שהוא רואה איך הבן, איך החתן, סליחה, משתמש בנדוניה שהוא נתן לבת שלו. זה הכל. אז לקבור אותה אפשר, לקבור אותה לפי כבודה, מה שאכל, אכל, אבל מה שנשאר להמשיך לאכול כשהחותן רואה, זה דבר שהוא לא ייתכן. אבל עכשיו בואו תראו את הגדולה של רבנו תם. וראינו שיעור שנה לדבר הזה ולא יותר, כי אחרי שנתו נשכח מן הלב מה שנתן, ולא יוסיף עצב אמא. כלומר, אם הבת מתה אחרי שנה, אז זה לא שאחרי שנה קרה משהו מבחינת התנאים או החוזים, אלא האבא כבר אין לו עוגמת נפש. האדם נתן, מתי הוא מרגיש שהוא נתן? שנה. אחרי שנה זה כבר הלך. זה רעיון ששייך לתחום של קהנמן. העניין של ההפסד, כמה זמן יש לשנאת ההפסד? שנה. אחרי שנה נתתי, זהו, זה בסדר, לא כל הדברים מצליחים, זה כבר לא אכפת לו. מי שיכול לומר דבר כזה, זה לא מבקורות ההלכה, זה לא נשען על החוק, וזה לא לחתוך יד או רגל, כדי שאנשים יתקיימו. זה פשוט צורך. הדבר הזה נכון מבחינת התפיסה של התם במהלך המחשבה
של האנשים. זה בדיוק הסיפור של רב נחמן. זאת אומרת, התם שהוא תם לפני שהוא נהיה מלך, ואת התם כשהוא תם בהתחלה, אז הוא עושה את הדברים לפי תפיסת עצמו. כשאחר כך יש סיפור, אחר כך הוא לומד לשונות, והוא מתחיל להבין אנשים אחרים ושפות אחרות, אני חושב שזה הרעיון, מתחיל לתפוס אנשים אחרים. וכשמתחיל לתפוס אנשים אחרים, בתמימות שלו, בלי מקורות, בלי משפטולוגיה, בלי הסבר חוקי או משפטי בדיני התנאים, ורבנו תם היה גדול עולם, ולא הייתה לו שום בעיה לעשות את זה, הוא לא אומר את זה. לא היה לו שום בעיה להגיד שהדתא דהכי האבא לא נתן, יש לנו אומדינה. או בימינו, כמו שרב משה פיינשטיין כותב בעניין של אדם שנשא שתי נשים, בזמן המשנה אולי זה היה מקובל, בזמננו זה לא יכול להיות, אנחנו לא יכולים לקבל דבר כזה בזמננו. זהו. אחר כך נזכרתי מה ששנוי בתורת כהני, ונתתי הודעה למקום שזכינו מהיות כראויים לתוכחות, ששנינו בפרשת התוכחה ותם לרים כוחכם, יש אומרים, אדם שמסיע את ביתו ופסק לה ונתן לה המון הרבה, לא הספיקו שבעת ימי המשתה לצאת עד שמתה ביתו, נמצא קובר את ביתו ומאבד את המונו. אז אחר כך ראיתי שהדבר הזה, התורה קוראת לו כללה. איך אומרים? אני בתמימותי הגעתי לדבר שחכמים תפסו שזאת הכללה של התורה. ותם לריק כוחכם, רבי אומר, זה הכרם, הפשטן, הכוח. דבר אחר, זה שהוא משיא את ביתו, אתם רואים את זה בגימל, ונותן לה ממון הרבה, ולא הספיקו שבעת ימי המשתה לצאת, עד שמתה ביתו. נמצא קובר את ביתו ומאבד את ממונו. אז הדבר הזה, רואים שזה כללה. מה פירוש? אתה תגיד שזה מאוד מוזר. זה שביתו מתה בתוך ימי המשתה זה אסון נורא. זה שהוא מאבד את ממונו, זה בכלל תופס מקום בתוך כל העניין, ואת אכפת לו על הממון בתוך הנסיבות האלה, זה דבר מעניין, אבל כתוב שכן, הכללה היא שהוא מאבד את ממונו. כלומר, משיא את ביתו והיא מתה בתוך שבעת ימי המשתה, זאת לא כללה כמו מי שמאבד את ממונו בתוך התהליך. יהודה שואל מה קורה אם יש לוולד. אנחנו נראה עוד מה שקורה עם הוולד בתקנות טוליטולה. כנראה שהאומדן היה שכאשר יש לוולד אז אין עוגמת נפש, כי מדובר, הדבר הוא שזה עניין של עוגמת נפש, ואין עוגמת נפש כאשר יש ולד. כאילו, יש ולד, זה כבר משפחה, זהו, נתן את כספו, וזהו. רבי יעקב דוד מוישגרד, שזה, מה שאתם רואים כאן, זה תורת כהנים עם פירוש רבי שמשון משנץ. זה היה בידיו של רבי יעקב דוד מוישגרד, תראו את התאריך, הוא חי בשנות תף ריש, הוא מספר סיפור, אני לא יודע אם אנשים מכירים את מקור הסיפור, אבל הסיפור מאוד ידוע. תסתכלו, הוא כתב הגהות על תורת כהנים שהוא הוציא, אז כתוב, נתגלה לי בחלום בשנת תפריש י' בחודש אייר, שלכן נקרא רבי יעקב איש תם, רבנו תם, עבור שהוא תיקן תיקון חזרת הנדוניה, וביטל זו הכללה של ותם לריק כוחכם. זה המקור, הדבר הזה, כמו שאמרתי, ידוע, פחות ידוע שזה חלום של רבי יעקב דוד מוישגרד. הדבר הזה הוא באמת מעניין. זאת אומרת, זה כל כך, התם של רבנו תם זה פשוט מדהים. זאת אומרת, הוא לא עשה את זה, הוא לא ראה את התורת כהנים קודם, או לפחות לא היה מודע לתורת כהנים הזה קודם, הוא תיקן מכיוון שהוא החליט שזה עוגמת נפש,
ואז הוא ראה שהדבר הזה כתוב כקללה בתורת כהנים, ושמח שיצאו מן הכללה. אחר כך, בדורות אחר כך, בזמן מהר"ם מרוטנבורג, שני דורות אחר כך, כבר זה נכנס להיות טעם התקנה, במה שראינו בתשובות מהר"ם מרוטנבורג. אבל זה לא היה הנימוק היסודי. עכשיו השאלה היא, מהו הציר שעליו עומדת התקנה הזאת? איך יכול חכם לבוא ולתקן תקנה כזאת שהיא ממש לא כהלכה, וכמו שאומר תוספות, הוא הבין שהיא לא דרך ההלכה בכלל. מאיפה באה התקנה הזאת? בעולמו של הפוסק. והתשובה מתוך הבנת האנשים, מתוך הבנת הרגשות של האנשים, שאדם מרגיש לא טוב עם זה. שוחחתי על זה עם ידיד שלי, שהוא צעיר, אדם צעיר, ואז הוא אומר, רגע, ומה עם ההרגשה של החתן שלוקחים לו גם את האישה וגם את הנדוניה? מה, זה לא... למה להתחשב רק בהרגשה של החותנים? אז אמרתי, אולי זה עניין של קבוצת גיל, אתה יודע, זה, עם מי אתה מזדהה יותר. אבל באמת זאת שאלה, בדרך כלל, מה התשובה לשאלה כזאת? זה מצטער וזה מצטער, לכן יש הלכה. אז הלכה היא שאם האבא נתן את הנדוניה, היא נשארת אצל החתן, והחתן יורש אותו. זהו, זאת ההלכה, בשביל זה יש הלכה. כתובת בנים דחרים זה משהו אחר, כדי שהוא ייתן. אבל זה לא, זאת לא הסיבה של התקנה הזאת של רבנו תם. לפי דעתי, תקנת רבנו תם הזאת, בגלל שהיא לא תקנה של איסור והיתר, בגלל שהיא תקנה של ממונות, והיא יכולה לעבור מתחת לרדאר, הקנאים לא יצעקו על התקנה הזאת, היא דווקא המודד הטוב ביותר לחידוש הלכתי. זה ניטרלי. זה לא בא לנגד סרבני גט, זה לא בא לפתור צעקות של אנשים. וברור שברוך השם, המקרה הזה נדיר, שאישה מתה זמן קצר אחרי החתונה. אז זה לא שהייתה בעיה נפוצה כזאת, בעיה חברתית ידועה. אז התקנה הזאת הייתה תקנה כי זה חשוב, כי הדבר הזה הוא דבר חשוב. אבל אתם מבינים מה אומרת התקנה הזאת. התקנה הזאת אומרת, יש דבר מקולקל בהלכה. זה מה שאמר רבנו תם. יש בהלכה כפי שהיא דבר מקולקל. כי מי יאכל ומי יחוש חוץ ממני? יאכל עליו אחדה. אומר רבנו תם, אז אני יכול לבוא ולתקן את ההלכה. אז זה שהבעל יורש את אשתו זה בסדר גמור. אבל התיקון הזה שזה קיים על הנדוניה, ממש בתוך, בקטע הזה, זה ממש לא בסדר, אז אני מתקן את התקנה כדי לעשות את זה יותר טוב. זאת העזה עצומה. לבוא ולומר שדין תורה הוא לא, הוא לא טוב בקטע מסוים. זה הרבה יותר מאשר רבי שמעון בר יוחאי, במובן הזה בכתובת בנים דחרים. זה גם רשום לכם בכתובת בנים דחרים הוא העזה. אבל הנקודה היא שאני אומר, טוב, אני חושב שצריך שאבא ייתן נדוניה, אי אפשר לחיות בלי זה, בלי נדוניה, אז צריך לעודד את האבא לתת נדוניה. פה זה לא הנקודה, פה הנקודה שיש לאדם שהוא לא מקבל על עצמו את התפיסה ההלכתית, יש לו בעיה וצריך ללכת לקראתו. הדבר הזה הוא מדהים, מכיוון שאני חושב שנתבונן בו, באמת כדי להבין אותו, צריך את סיפור התם של רב נחמן מברסלב, ועל האדם שפוסק על פי תומו ולא על פי המשפט, הרעיון הנוסף הוא בתקנות טוליטולה שהתפשטו מתוך זה. נעשתה מתוך זה מערכת תקנות מסועפת, שיצאה מתוך הדבר הזה. זה אותו סיפור של רב נחמן מברסלב גם כן, שאנשי המדינה הזדהו איתו. זאת אומרת, למרות שהוא לא פסק בצורה משפטית, והיה אפשר, אנשים שהפסידו בדין, יכלו לטעון כל מיני טענות,
החתנים יכולים לטעון כל מיני טענות, אתה מבין שמישהו פה ממורמר בעקבות התקנה הזאת. תמיד, אתה נותן יתרון לחותן, אתה פועל פה נגד החתן. מה שקרה, נוצרה הזדהות סביב התקנה הזאת. השאלה המעניינת אם באמת מה לגבי חזרתו של רבנו תם מן התקנה, זה דבר יש מקום לדון בו. כתבתי יודע שהרב הדין אמר שרבנו תם הוא כמו רבי מאיר, שיכול להגיד על מותר אסור ולא מבינים עומק מחשבתו, זאת אמירה נכונה, גם אמרתי אותה בעצמי, אבל יש הבדל עצום פה, שלא פסקו הלכה כרבי מאיר מהטעם הזה, כי אנחנו פוסקים הלכה רק אם אנחנו מבינים אותה, ולכן פוסקים הלכה כרבי יוסי שנימוקו אימו, ולא קבעו הלכה כמו רבי מאיר, וקובעים הלכה בהרבה דברים כרבנו תם, מתחשבים בדבריו בהלכה. אז זה לא שהוא אומר פה על בקטע הזה, זה לא שהוא אומר על מותר אסור, הוא אומר את הדבר הכי אנושי והכי מובן. אפשר להבין כל מילה ממה שרבנו תם אומר, זה מאוד הגיוני, אלא שהדבר הזה, כמו שמעתי, הוא לא לפי המשפט, הוא נפסק בתום ולא על פי המשפט. אם מדברים על רבי מאיר, רבי מאיר הוא הפוך מזה. רבי מאיר פוסק כל דבר ודבר על פי המשפט. לרבי מאיר אין מקום לתום. רבי מאיר למשל גוזר על ההלכה שאישה שילדה לא תנסה שנתיים, ולא תנסה, סליחה, שנה, עד שהילד ייגמל, אז אומר רבי מאיר שגם אם הילד מת, היא לא תנסה. אומר רבי מאיר, למה? שמא האישה תהרוג את הילד שלה. אז כי אם הילד מת, היא יכולה להתחתן. מה זה? זה מחשבה של אדם תמים שאישה תהרוג את הילד שלה כדי להתחתן. זה אדם עם תום, קשה מאוד שיאמר את זה. זה משפטן, זאת אומרת, אדם אומר, אם אתה נותן דרך משפטית לאישה להתחתן כאשר הילד ימות, אז זה, זאת אומרת, לכן הלכה כרבי מאיר, כרבי מאיר בגזירותיו. אבל מהלך המחשבה של רבנו תם, פה לפחות הוא אחר. האם אנחנו יכולים באמת לקבל החלטה מדוע התקנה הזאת מוצדקת, או מה הופך את התקנה הזאת למוצדקת? לפחות דבר אחד יש פה. הוא כותב דבר מעניין, ושלחנו לסמוכי, שלחנו לרבנים, מהלך יום מסביבנו, ושמחו בדבר. זאת אומרת, יש פה איזה דבר, אף אחד לא חשב לתקן את זה קודם, אבל כאשר התקנה באה, אמרו, וואו, זה רעיון טוב. זה אני חושב מעניין. טוב, אז יש לנו כאן איזשהו פתח. אנחנו נמשיך לדבר על תקנות טוליטולה, אבל אני רוצה להפנות אתכם לקטע גמרא, שהוא קשור לזה באיזשהו אופן. אני רוצה שתראו מה שכתוב כאן בבא ומציע. זה בפרק המקבל בדף קוף ד' על דרישת לשון הדיות.
כלומר, שאני לוקח את לשון ההדיוטות ברצינות. הלל הזקן היה דורש לשון הדיוט. תתניה, אנשי אלכסנדריה היו מקדשים את נשותיהם, ובשעת כניסתם לחופה באים אחרים וחוטפים אותם מהם. למה חוטפים אותם מהם? כי נשים דעתם קלה, מה האישה רוצה, לא רוצה, מה היא מבינה. אבל האישה הייתה חושבת, התקדשתי למישהו, עכשיו אני לא רוצה להתקדש. כן, איך אמר אשכול, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. אז אני לא, בסדר. וביקשו חכמים לעשות מהם המזרים, מכיוון שהם היו אשת איש. אמר להם הלל הזקן, הביאו לי כתובת אמכם. הביאו לו כתיבת אמם, ומצא שכתוב בהם לשתיכנסי לחופה ויהיה לאינטו. כשתיכנסי לחופה, תהי לי לאישה. ולא עשו בניהם המזרים, אז אומר רשי, וקידושיהם על מנת כן, ולא חלו קידושים בה עד שתיכנס לחופה. והרי חטפה קודם לכן. מה הנקודה פה? אז יש פה לפי דעתי דבר ברור. לכשתיכנסי לחופה הביא לי לאינטו, כוונת הכתובה הייתה שהחיובים שלי אלייך זה כשתיכנסי לחופה. הרי הכתובה היא לא הקידושין, הכתובה זה חוזה כלכלי. אז מה כתוב? מתי ההסכם הממון בינינו יחול? כשתיכנסי לחופה הביא לי לאינטו. מה למד מזה הלל? שהיא לא מקודשת, לא חלו קידושים עד שתיכנס לחופה. מה קורה כאן? מה כתוב בדברי הלל הזקן? זהו, תחשבו על הדבר הזה, על הרעיון שיש בדברי הלל. אולי תראו את הסוגיה של דרישת לשון הדיוט, אבל מה באמת יש בהלל הזקן? טוב, זה אומר שנסכם את הדברים. אנחנו מנסים לחפש את הציר שעליו נשען, או הציר שעליו סובב, חידוש הלכתי. חידוש הלכתי אמיתי. זאת אומרת, חידוש הלכתי שהוא לא בתוך הדיסציפלינה ההלכתית הרגילה, לא נובע מתוך הדיסציפלינה ההלכתית הרגילה. החידוש הזה הוא תמון באופי של המחדש, ותמון ב... עוד דברים. אז ראינו את סיפור החכם והתם של רב נחמן על התם שהוא חושב בעצמו ושואל האם מדברים איתו בליצנות, מכיוון שאין לו שפה עם אנשים. הוא נעשה מושל ושופט את כולם בתמימותו, ואחר כך הוא לומד שפות ומדבר עם המלך. זאת אומרת, יש כאן תהליך של ראיית אדם שהוא, יש לו עולם של עצמו לגמרי, וכשהוא מגלה את העולם שבחוץ, הוא מבין את הצרכים של העולם של בחוץ, בדרך שהיא עדיפה בהרבה על אנשי המשפט. הוא עכשיו הרבה יותר מוצלח מאשר אנשי המשפט. ראינו את תקנת רבנותם, שלא באה מסיבות משפטיות, אלא מכיוון ש... הוא אמר, זה הדבר הנכון לעשות, כי זה רע שאדם יעבוד ויעמול וייתן לביתו והחתן יאכל את זה, והאישה מתה והחתן אוכל את זה, זה ותם לריק כוחכם, והוא תיקן, העיז לומר שהדבר הזה הוא רע, ואני מתקן את הדבר הרע הזה. אז התחלנו להציג, להבין את סוף סוף על מה זה נשען, עדיין אין לנו תשובה, אבל אני חושב שמתחילים לטעום את הדבר הזה. אז כמובן שהתשובה הגרועה היא שמישהו שהוא כמו רבנותם, עליו לא שואלים שאלות. אבל אנחנו צריכים ללמוד מרבנותם, צריכים להתבונן במה שעושה רבנותם. גם רב נחמן לא אמר שעל התם לא שואלים שאלות. הצגנו את החכם והתם, שהחכם מסתכל החוצה, התם מסתכל רק פנימה, ואתה מסוגל להסתכל החוצה, יש לו גם אפשרות להסתכל החוצה, ואז הוא עדיף בהרבה על החכם, כמו שאמרנו, כי החכם כפות למשפט, כפות לדיסציפלינות שהוא למד אותם, ואתם הוא חופשי. איך הדבר הזה עובד, אנחנו עוד צריכים לראות, ואני רוצה להקשיב ולראות אם לכם יש גם כן. תסתכלו במקורות שהבאנו, ספר ישר של רבנותם, סימן תשפ"ח, תשובות מרא מרוטנבורג, סוף תשובות מרא מרוטנבורג, שם יש
החרמות, כל החרמות שעשו גדולי עולם, והעניין של הכללה של ותם לריא כוחכם, מה מקומה בתוך כל המערכת הזאת, ותראו את הלל הזקן, את מה שכתוב בהלל הזקן, מה הוא ראה בכתובה שאפשר לו שלא יעשו את בניהם המזיר, את הבנים המזירים. זהו זה, עד כאן דברינו.